על הטוסיק, על הטוסיק, על הטוסיק, מהר, מהר, מהר. דניאל, אז מי עכשיו התיישב ראשון? תסתכל טוב טוב. מי התיישב ראשון? עדי הקטנה? אני לא אז יאללה, עוד פעם, עוד פעם. עוד פעם, יאללה, פעם אחרונה, אני נעשה פעם אחרונה, בואו נראה. פעם אחרונה. דניאל, תסתכל טוב טוב על החברים הרוקדים. מהר, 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 מהר. דניאל, עכשיו בטוח ראית מי התיישב ראשון. מי זה היה? מה, מירי? מירי הייתה הראשונה? מירי, בואי אליי עכשיו, בואי מהר, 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 מהר. בגלל שהתיישבת ראשונה ודניאל ראה את זה, אז עוד מעט, את ודניאל ביחד תהפכו להיות קוסמים. מי רוצה עוד להיות קוסם? אני! אנחנו עושים את זה אחרי ההפסקה, שכן זה נשמע. תעזרי לגלל. עכשיו, עכשיו, כן. כן, חברים, עוד מעט נכנס. עמי, למה אתה לא הולכת ככה? עזבי, אני אקח אותך. מה? מה? מה פושטק קטן? מי פושטק קטן? מה אתה עושה? מי פושטק? אני אמא, אבל אמא לא מרצה ללכת לכדור. אבל מאמי, למה ככה? לא היית יכולה לקרוא לי, דני אמר לי, רוצי, רוצי, מסכנה. לאן אתה רוצה ללכת? אבל הכדור יכול לפגוע בך, תראה, הם משחקים עם כדור ממש חזק. הם בועטים נורא חזק, הם לא הסתכלו עליך שאתה ילד. תקבל מכה בפרצוף היפה שלך. שב פה, אתה רוצה להסתכל? שב פה, שב. גבר קטן, אוהב כדורגל, אה? כן. בוא אמא תשב איתך, נסתכל כדורגל. זה אני חייבת לצלם. אוי, איך אני עוברת החזרה לתמונות?